אני שייך לעם, הכי עתיק בארכיון, אני שייך לעם, שלא הבין כל היסטוריון, אני שייך לעם, אפילו הטבע מתחתיו, אני שייך לעם, שים גדול נס מפניו, אני שייך לעם, שעוד יזכה לראות את סוף, אני שייך לעם, שאלף פרסף כל פילוסוף, אני שייך לעם, שהיגיון בו לא תופס, אני שייך לעם, שבשבילו נברא הנס, הזמן השתנה, העם שלי, מכל העמים, מכל העמים, שבכל העמים, אלי להם לא רואים.